במחשוף הענק שהפך לסמל המסחרי שלה ובענק יהלומים שמראה כמה כסף יש לה בבנק, מריה קרי הגיחה אחר הצהריים משנת היופי הארוכה שלה במלון בתל אביב לפגוש את התקשורת הישראלית. המאחרת הסדרתית התאחרה גם הפעם והותירה את כולם לחכות לשעה הארוכה. שלום. היא נחתה כאן הבוקר בטיסה פרטית, לא יצאה מהמלון, רק ירדה במעלית מהסוויטה לחדר הכנסים. מריה באה לקדם כאן חברה של מוצרי טיפוח שמבוססת על מינרלים מים המלח. המותג המוכר יותר בתחום, אהבה עשה את זה בעבר עם קריסטין דייוויס, שרלוט מסקס והעיר הגדולה, אבל פרימייר, מותג ותיק שמוכר את מוצריו בחנויות ודוכני דיוטי פרי בעשרות מדינות, מנסה לראשונה שדרוג באמצעות כוכבת בינלאומית. בהתאם, גם הצ'ק בינלאומי מאוד, $1.5 מיליון או 5 מיליון שקלים, לפי מקורבים לחברה, זה מה שמריה תיקח מכאן. גם אם הסכום מנופח קצת בכוונה כדי להראות שהחברה בליגה של הגדולים, עדיין מדובר על כסף גדול בקנה מידה ישראלי. מצד שני, מריה קרי, ששווה $0.5 מיליארד, לא הייתה טורחת לרדת למקום הנמוך בעולם בשביל פחות, ובכל זאת החלטורה הזו עלולה לעלות לה הרבה מאוד. I really don't. I'm not a political person. I truly do. Like when I say it, people always go, oh, she says we love everybody, what does that mean? I do say that as a joke, but I really mean it. Like I don't really care what other people say about different political not like things that don't pertain to my life. הביקור האחרון שלה כאן סיבך קצת עניינים לראש הממשלה נתניהו ואשתו. היא באה לפה כבת זוגו של המיליארדר האוסטרלי ג'יימס פקר, הרוס שלה אז. הם בילו יחד בבית החוף של המיליארדר ארנון מילצ'ן, לימים הסוויטה במלון שבו שהו, אליו חזרה גם כעת, כיכבה בתחקירים של רביב דרוקר וחדשות 10 על יחסיו של פקר עם משפחת נתניהו, כולל הבן יאיר שהתארח שם בדירת יוקרה של המיליארדר. נטען גם שהטייקון האוסטרלי חילק כרטיסים להופעה של הזמרת בראשון לציון לראש המוסד. They say that you got that they got free tickets and it's not allowed. Oh, now they want to blame me. Someone wants to blame me for something now? What did I do? I didn't do anything. אלא שהיחסים עם פקר הם היסטוריה לא אהובה אצל מריה בת ה-47. היא אפילו צילמה קליפ שתעד את הפרידה הסוערת ממנו. השניים ביטלו את החתונה ונפרדו בכעס גדול. מקורבים המליצו לנו היום לא להזכיר אפילו את שמו בנוכחותה בביקור בישראל. הגיע לכאן עם הילדים התאומים בני השש. I can't give tips. I can give gifts and notes and things like that. מאז יש לה כבר חבר אחר, הרקדן שלה, בריאן טנקה, הוא בן 34 בלבד. הוא לא הצטרף לטיול לישראל. היא כאן עד יום חמישי לסדרת אירועי קידום, מסיבות וצילומים. ומה אם לשיר משהו? בשביל זה אתם תצטרכו לשלם. Talk to me, baby. You don't understand me, but you never wanna come get me scared. I'm